כדאי לצוד נחש, שלא יבוא גשש, ייקח את החרדון, יהפוך לליזרדון. כדאי לצוד נחש, שלא יבוא גשש, הרי הגשש אינו רוצה להיות נחש, ונחש הוא פרפרש. כדאי לצוד נחש, הרי זה מעולה. וכל דבר שבעולם אנחנו על זה. הנחש אוהב לשלוט, הרבה רעיונות. הוא ייקח אותך, יהפוך אותך לכוס של בירה. שלום לכם צופים, אני הולי זרדון. אין לי פה המשך, נגמור את הסרטון. מי לא שמע אכל החתולה שפם ננה, היה לה שפם של מטומטם, היא גידלה אותו בכדי לראות יפהפייה. זו הייתה החתולה שפם נונה השמנה, היא אהבה גם קצת פרחים, אפשר לראות, אבל לא נשאר מהם שום דבר. היא גם אכלה קצת אוכל מוזר, שפם נונה הייתה קצת פחדנית, היא ברחה אל תוך היער, היא מתה שם, היא לא תחזור כי היא בגן עדן, היא מאלוהים המיישב מאוד. כך זה סיפור של שפם נונה החתולה, הייתה קצת שמנמנה, מתה בגינה, או שמא ביער. שפם נונה החתולה מתה ביער או בגינה. זאת איננו יודעים. הרי החדשות אומרות שהחתולה הייתה במשטרה הייתה צלחת שבורה, בצלחת השבורה היה חרדון, בחרדון היה מילוי קוטעים שפגע המשטרה, אכלו בשתי שניות. גברת שפם נונה. The end. בסוף היום אני מביט אל השמיים, אני רואה שם שתי גרביים. מה זאת נקודה? אולי זה סתם ציפור, אולי זה נמלה או סתם עפרון כחול. אין נדע, הכל זה סוד, אבל נלך למקום אחר. יש פה צלחת, כיף. בוא נסבור אותה. היא שבורה. דברים בעץ. אם נעשה את הדברים בעץ, כל העולם פה יתפוצץ. יאי. איזה יו, כיף אני ראפר. העולם. יו, אני איזה- ראפר, אני רואה את העולם. פתאום השמיים אומרים לי שאני מושלם. עכשיו אתה תשיר, בבקשה. כל העולם יפה, תודה רבה. הכל מתנקז בעצם לתוך צלחת של גבינה, אבל בעצם היא צלחת של מים. חמאה. החמאה הפכה למים ביום שני וחמישי. העלים נשרו אליה בקצב חרישי. איזה כיף אך איזה רע, כי העולם מוצף חרה. כן, החרה הפכה לחרדונה. שהתנפלה על העולם קיבינימתה. מי שהיה רוצה עוד סרטונים בסגנונים אלו שהיו לאחרונה, לא זוכר מתי, שיפנה לפרח. הפרח השעיר הזה. אם אינכם רוצים עוד סרטונים, נדבה. אני רשע.